מאוד גבוה, מנסים לדחוק את מילאן לאחור. אני לא יודע מה איפה, נראה לי כאילו החשק ירד. היינו עם הכדור עדלי, גם מוסר. איזה מסירה נהדרת של עדלי. כן, אז העובדה שהוא נשאר עוד עונה בבורדו, קבע שם כמות שערים לא מבוטלת, מביאה אותו. עוד קצת פרטים עליו, מתברר שהוא גם מכונן בנגנל ושחייה. מזכיר לי אותך. כן. עכשיו, אתה יודע מה ההבדל בינינו? שאני עדיין לא בחרתי איזה ענף להיות. אתה צעיר, אתה עוד לא בן 27. אולי כשחקן יותר בטוח, יותר שלם למילאן. הוא נראה עם ביטחון, אתה יודע? ואם כאלה מוכיח שגם הייתה כוונה שלו, אי אפשר לוותר עליו. פשוט. עכשיו שחררו אתמול שלשום. עם האוהדים. עם האוהדים. אז עוד פעם, מבחינת אוהדי רומא, הוא לא הלך למילאן, הוא לא הלך אפילו לנפולי. אין מקום שהוא עובר בו והוא לא מביא הצלחה כבירה. לא תמיד זו האליפות ולא תמיד יש את הכלים. מה שאני יכול להביא, אז אין חשש בעניין. בוא נראה את עדלי שמצליח קצת לברוח ולשמור על הכדור שלו. אני מניח שכן, כי ברגע שיש משחק כזה אתה לא רוצה לתת יום חופש לשחקנים שם. עד לתואר הראשון שאפשר יהיה לקחת שם באיטליה. תראה את זה. הוא מאבד עניין בעיניי. גם מתחלפת שנה בינואר. אתה יודע, בשנים האחרונות הם עשו את זה בדצמבר לקראת. רגע. עדלי עם הרוחב שלו! תנועות חכמות, שהוא משחק עם הגב, הוא נותן בנגיעה ומיד עושה את התנועה לעומק. פה הוא זה הרבה מאוד חילופי מקום. תראה, הוא מזהה את השטח, פותח הצידה, ראש מורם, נותן כדור בין ההגנה לבין השוער. דקות, מפרק את ווסברגר. משחק יוצא לדרך. גם ג'וניור על הספסל, יש לו מיל. מאוד נמרצים בפתיחת המשחק, ראינו את זה גם בהוצאת כדור השוער, לחץ גבוה, התנפלות על הליגה. יש לה את המוקדמות. ויש לה משחק ליגה בעוד שלושה ימים, אז בוודאי שרוב הערכים. תרגז. מילה מנצה לצאת קדימה עם יסין עדלי, הצרפתי בקטלארה. אמור לשחק בקישור, בחור גבוה, מטר תשע. יודע לקבל את זה, ויש לו את הערך המוסף שלו בחדר עד השעה, אבל זה לא שחקן משלים שבא רק לעודד. הוא גם משפיע, והנה 1-0. כימה. רונלדו זה לא. אתה מדבר כאילו על מרקם שהם בנו שם. כן, הם לא רוצים לפרום אותו. לרביץ', הלכנו ימינה, לקלאבריה, ועוד נגיעה קטנה של עדלי. נהדרות, גם כאן מסירה בנגיעה אחת, מרים את הראש, קורא את המשחק. שוב הדאבל פאס הזה. מצליח לשים את הגוף בצורה מספיק טובה, מנסה מצד ימין של ההגנה. האוהדים שבאו לראות את המשחק הזה בינתיים לא מקבלים שער. התנועה לעומק, הוא נייד כל הזמן. פורטוגל, בכלל יש מין שבת של סופר קאפים. מספר 4. מוחק שם. עוד ניסיון להכניס כדור לתוך הרחבה. בסוף הוא מאבד את הכדור, אבל קרוניץ' בא לעזרתו, ועכשיו עדלי נותן את זה. לראות טוב, שוב עדלי, יש לו את הרננדז בצד שמאל, הוא מעדיף את קרוניץ'. מסירת עומק אחת. מכבי נתניה, אבל היא גם במקרה הזה לא פייבוריטית בשקשיר. וזאת תהיה הצלחה גדולה עבור בן אילם ומכבי נתניה. גודל היריבה. לגמרי. פעם גרטנר עצים צהובים עד לצריך להימנע. שמקפיץ את זה, כדור מוקפץ, אין ההגנה, אין שוער בשער, אבל לא נותר לו רק לגלגל פנדל, פנדל בלי שוער.
אבל אתה יודע לגבי הצ'יפ של רביץ' עד ל... זה לא השער הזה, בועט פנימה, שער חשוף, היה שם איזה טיול קטן. צ'יפ הזה ועד ל...